בכדי להיכנס קצת יותר לתוך סבך התלת מימד, בואו נדבר על נורמלס ועל שיידינג. לכל פייס יש כיווניות. אנחנו לא רואים את זה במבט חטוף, אבל יש לו פרונט ובק. אנחנו יכולים לראות את הכיווניות דרך תפריט Viewport Overlay, Face Orientation. יש לנו כאן back בצבע אדום ופרונט בצבע כחול. לכיווניות הזאת אנחנו קוראים normals, ולכל פייס ופייס יש אותה, את החלק הפנימי ואת החלק החיצוני. הנורמלס קובעים איך שטח הפנים יגיב לתאורה. התאורה תשתמש בכיווניות הזאת בחישוב קרני האור, ולכן אנחנו קושרים את המושג שיידינג, הצללה, עם הנורמלס, הכיווניות של הפייסים. בואו נסתכל על בועת הסבון הזאת. מה הבעיה שלנו עם ההצללה שלה? היא נראית מאוד מרובעת. איך ניתן לה מראה מוחלק? להעלות חלוקות אתם אומרים? 1, 2, 3, 4. על פניו נראה מוחלק ויפה, אבל אם נוריד את Optimal Display ונסתכל על ה-Wireframe, נראה שיש כאן בזבוז של משאבים יקרים. ניפטר מה-Subdivision הזה. נורמלים יכולים להיות שטוחים או חלקים. בתפריט Object, באזור של השיידינג, נוכל לבחור Shade Smooth. כך ניתן לתת מראה חלק או מעוגל גם למה שאין לו הרבה חלוקות. רואים? במצב השטוח, כל פייס יצביע עם הנורמלים שלו לכיוון שלו בלבד. במצב המוחלק, כל פייס יחפש עם הנורמלים שלו ממוצע עם הפייסים השכנים שלו. Flat, Smooth. במקרים אחרים נרצה שהשיידינג יהיה חד, כמו על רחבת הדיסקו. אנחנו רוצים לעגל את החלק הפנימי של הרמפה. הפעם נגיע לתפריט השיידינג בלחיצה ימינית בעכבר, כשהאובייקט בחור. הוא נבחר בראשון, המצב המוחלק, Shade Smooth. אנחנו מקבלים תוצאה יפה בחלק הפנימי, אבל בחיצוני לא. הסיבה לזה היא שבחלק החיצוני יש פינות חדות. מה אם אני רוצה לשמור על החדות הזאת באזורים מסוימים, וכן להחליק במקומות הנכונים? כפתור ימיני, Shade Auto Smooth. הפעולה הזאת תעשה את החלוקה בין שטוח וחלק לפי הזווית. אנחנו יכולים בתפריט Adjust Last Operation לשנות את הזווית הזאת שעל פי החלוקה. 0 יהיה Flat, וכשאני מתחיל לעלות, האזורים שיש ביניהם זווית מתונה יותר יוחלקו. מזווית שהיא גבוהה מ-90, כבר הכל מוחלק. נחזיר את הזווית ל-30. בואו נבחן בעיות שכיחות שקשורות לשיידינג. יש כאן קד תמים. בואו נעשה עליו Shade Smooth. משהו כאן מוזר. זוכרים שאנחנו יכולים לבדוק את הכיווניות של הפייסים? שוב, בתפריט Viewport Overlays, Face Orientation. יש לנו כאן כמה פייסים הפוכים. ניכנס למצב Edit Mode, נבחר את אותם הפייסים, נלך לתפריט Mesh, Normals, ונעשה להם Flip. מעולה, הכל נראה תקין בקד הזה. ומה קורה כאן? בואו נפעיל עליו את המודיפייר Solidify. אוקיי, משונה מאוד. לא התנהגות שהיינו מצפים אליה. בשלב הזה אתם כנראה כבר מבינים שמדובר בפייסים הפוכים. בואו נהפוך אותם חזרה, והפעם נגיע לתפריט הנורמלס עם הקיצור Alt-N במקלדת. ובמקום לבחור אותם אחד אחד ולעשות להם פליפ, נוכל לבחור את כל הפייסים עם הקיצור A. עם הקיצור Alt-N נפתח את התפריט של הנורמלס ונבחר Recalculate Outside. מה שאומר שכל הנורמלים ינסו להבין מהו הבחוץ ומהו הבפנים. כך נוכל לומר לפייסים לפנות כלפי חוץ הצורה, קלי קלות. אז אנחנו מבינים מה הם נורמלס, מה התפקיד שלהם בהצללה של המש, ואילו טעויות עלולות לקרות לנו ואיך לפתור אותם. יפה מאוד. אתם עוד צעד אחד במחילה של עולם התלת. נתראה בשיעור הבא.